שלי. אז אני הולך איתך כאילו על הכי הארדקור בהתחלה, שזה מרק חרירה, ואחר כך נעשה איזה סלט שייטל מעניין, טיבול ישראלי קצת של שווארמה עם טחינה, עזבי טיבול, הולך להיות כיף. מעולה. בואי, את רוצה לחתוך? כן. יאללה. מה אתה רוצה, רצועות או... קוביות. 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 אוקיי. נתחיל עם בצל. אילה, ספרי לי בינתיים איזה אוכל גדל בבית. אוכל מרוקאי ממיטה במסורת. נגיד ימי שישי, תמיד אצלנו זה קוסקוס בצהריים. וגם שניצלים. ואז הולכים לישון. אחרי קוסקוס, כאילו אני חייב לנוח, ואז אתה קם רעב, ואז אתה אוכל ארוחת ערב. כן, אז אנחנו לא נחים. אנחנו בעיקר מכינים את השבת, אבל באמת אצלנו השולחן ערוך עוד יום חמישי בערב, השולחן ערוך עם הפיות והכל. מעבר למסורת, זה גם יש פה עניין של תרבות, וזה מאוד יפה שככה כולם משביב סביב שולחן יום שישי. פלורה, איזה ילדה אילה הייתה? ילדה מאוד צבעונית. כן? ילדה שאהבה לשיר, לרקוד, לשמח, לצייר. ילדה מאוד פעילה. שאלת? למה היא תמצא? צבעונית זה קצת בלגניסטית? לא. לא, צבעונית במובן החיובי, הייתה מאוד טמפרמנטית. מה, ממש מגיל צעיר, שירים, עניינים כאלה? ממש מגיל צעיר, הייתה לוקחת כלי מטבח, עומדת ושרה, והגדילה לעשות אצל... כאילו מיקרופון. הייתי מכריחה אותם להקשיב לי. כולם, הייתי מושיבה אותם בחטא, ומתחילה לעשות להם הופעות. ועכשיו ניקח ככה, סלרי. אוקיי. שאני מאוד אוהב לשים. גם אני. עכשיו, חרירה זה אוכל שהוא עדתי, מה שזה אומר שיש המון מתכונים של חרירה. זה החרירה שאני גדלתי עליה. פלורה מכינה חרירה בבית? כן. עושה את זה גם, כמו שאני מתחיל, בצל, סלרי? כן. ועשבי טיבול נוספים. כוסברה. ברור, ברור, ברור. פטרוזיליה. את יכולה לקצוץ. איפה הכוסברה? הנה הכוסברה שלנו. תור אלופת הסלטים, תראי לי בבקשה. אני לא, אמרתי לך, אני לא מעולה ב... אני בסוף הטיבול שלי יוצא טעים. לא, אני גם אוהבת כזה שזה לא מסודר, שזה גס קצת לפעמים. זאת אומרת, החיתוך, אני מתכוונת. כן, כן, הבנתי. תגידי, אז מה את עובדת היום? מעבר לזה שכולם מכירים אותך מלהיות איתה, תפקיד אלמותי שפרץ למסך בפריים טיים, שאני משוגע לדמות הזאת, כי זו דמות שנעה בין חוכמת חיים אדירה לבין טירוף מוחלט. כן, היא דמות מאוד מאוד קיצונית. כן. ובגלל זה היה כל כך כיף לשחק אותה. הלך, קשה להיכנס לתפקיד? לא. לא נראה לי. התאבדתי על... באמת, לשחק דבר כזה, זה מצריך ממך המון כוחות נפש. היית מסיימת ימי צילום גמורה. כן. כי תחשב שכל פעם היא צורחת, היא זה, היא בוכה, משפילים אותה. תראי, אז יש לנו כאן סלרי, בצל, מים, אני הולך להביא שום, רגע. שום אני אוהבת מאוד. כן. לאחרונה מאוד מאוד אפילו. יש כזה סבולות בריאותיות. כן, כל דבר כמעט מבחינת. אז אני שם, נגיד, 4-5 שיניים. וואו, זה כזה שיניים מוכנות. כן, זה בשנייה, וזה שום טרי. טרי? שהוקפא, ושומר על כל הערכים התזונתיים, והטעם והכל, והוא אחלה. ככה. אני מוסיף עוד מעט מים, ואני מתחיל לשים את הקטניות. עכשיו יש לי כאן גרגירי חומוס שהשריתי כל הלילה, שטפתי ואני שם בפנים. ועדשים. אז ככה אני רואה לפני ההשריה, אני פותח את השקית, שם בקערה, מים. עדשים מאוד בריאות, ערכים תזונתיים גבוהים. שעה, שעה וחצי, שוטפים במים ומכניסים לסיר. עכשיו, אני יודע שעדשים מתבשלות הרבה יותר מהר מגרגירי חומוס, אבל במרק הזה ספציפית לא אכפת לי מהסיבה שהוא מרק שבסוף הכל נהיה כמו משי. אז אם זה קצת נמאח ונשבר, לא נורא, זה נורא טעים. עכשיו, קטניות, עדשים, גרגירי חומוס, זה תמיד משדרג את המנה, זה בריא, זה טעים, זה אחלה פתרון, אגב, לטבעונים. אני משוגע על מרק חרירה גם בגרסה הטבעונית שלו, בלי בשר, כי הוא כל כך עשיר בטעמים, מלא בטעם. עכשיו ככה, אני משתמש בשר לבישול ארוך, במקרה הזה, אני משתמש בצוואר עם העצם, העצם נותנת המון המון טעם. אני שם את זה ככה, אחרי 3 שעות של בישול, הכל יתפרק. אתה מניח את הנתח כמו שהוא. כמו שהוא. זה מאוד טעים. הכוסברה שקצצת. הכוסברה. במקצועיות. מקצועיות רבה. נכנסת פנימה גם. ועכשיו טיבול. קורקום, שאני מאוד אוהב קורקום וצריך להשתמש בו בזהירות לא יותר מדי. יש כמוסות קורקום, ואני אומר, למה כמוסות? קחו כפית שטוחה במים, תשתו את זה, לא צריך שום כמוסות ושום עניינים. כפית מאוד שטוחה. ועוד משהו שאני אוהב לשים, אריסה. כף של אריסה, לא חריפה, דווקא אריסה מתוקה.
אריסה נותן חריפות, עושר של טעמים, משדרג את המנות, וכמובן צבע. ועכשיו ככה, המרק הזה הוא בכמה שלבים. עכשיו זה הולך לבישול מאוד ארוך של שעתיים וחצי, מביאים לרתיחה ומניחים לאהבה, ואחר כך אני מוסיף לו מעט מים וקמח כדי להסמיך אותו, מיץ לימון סחוט טרי, יטריות מעט, ועוד כוסברה קצוצה בסוף. וואו, נשמע טוב. כן, הנה, בואי נכוון את זה לרתיחה. אני מפעיל את הטיימר. טוב, המרק על האש, אנחנו הולכים להכין סלט. עוד מעט יש לנו גם טעימה עיוורת של הדג המרוקאי שאימא שלך עשתה ושאנחנו עשינו, ובואי נראה אם את יכולה להבדיל. סר לי, אני אומזה. אני לא אלחיץ אותך, אבל תדעי שכולן זיהו. אז ככה, קודם כל, אנחנו צריך להוסיף לזה כמה דברים. כן. כמו שאמרתי קודם, יש לי את המים והקמח, מעט יטריות, ובסוף מיץ לימון. כבר אני שם משהו כמו כף שטוחה של קמח. את יכולה לתת איזה ערבוב רציני. עם המים. עם המים, בדיוק. אני מוסיף יטריות, חופן של יטריות. אני משתמש ביטריות דקיקות מקמח דורו מלא. ואז היטריות צפות במרק. בדיוק. האמת שאני משוגע ליטריות האלה. הפולנים מכינים קיגל, ואנחנו מכינים פרירה. אז את הקמח אנחנו שמים פה, ואת הלימון, שימי לב, מה שקורה, אני מכסה את זה. כן. כמו שיש לי פה מכסה, שזה מעין צלוחית קטנה. עם חור קטן. אוי, גדול. את הלימון אני פשוט שם ככה. זה דרך החור נכנס פנימה. בדיוק, ובלי לפתוח ולכסה, ובלי גרעינים ועניינים. עושים לחיים? עושים לחיים. חיים. חיים, ארוחות טעימות. תודה. יאללה, לכי על זה. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodist.tv.